מחזור, כתבה ריקי זקן. ממחזרים חומרים, ועל כדור הארץ שומרים. זה מה שכולם עושים, ממחזרים. את האשפה שזורקים, הופכים לחומר גלם, לשימוש חוזר. אז כשזורקים פסולת, לא צריך למהר, יש פח מחזור לכל חומר שאפשר למחזר. זכוכיות, ניירות, קרטונים וסוללות, בקבוקים, פקקים וסקיות. הם יגיעו מהפח אל מרכז מחזור, בו הם יעברו מהפך, ולאחר מיון נדרש, הם יהפכו למוצר חדש. כך, לפני שנזרוק לפח, נתבונן ונבחר. בפח הכחול נזרוק עיתונים וניירות. בפח החום נזרוק שאריות, למשל קליפות של פירות וירקות. בפח הכתום נזרוק אריזות של מוצרים, כמו קופסאות שימורים. למחזורית נשליך בקבוקי פלסטיק, כמו של סבון נוזלי או מים מינרלי. לקרטוניה נזרוק את כל הקרטונים הגדולים והקטנים. ולפח הירוק מושלכת כל הפסולת שלא ניתן למחזר, כל הזבל שלא חוזר. מהפח למהפח ניתן למחזר חומרים לשימוש חוזר. כולם עוזרים, זה מה שכולם עושים, כולם ממחזרים.